הסנאטור ברני סנדרס, שמתמודד על ראשות המפלגה הדמוקרטית לקראת הבחירות לנשיאות ב-2020, תוקף בחריפות את הנשיא טראמפ וגם את ראש הממשלה נתניהו. בנאום אמש בוועידת ג'יי סטריט בוושינגטון אמר סנדרס, אחד מהם יודח, וייתכן שהשני ימצא עצמו בכלא. הוא גם קרא להתנות את הסיוע האמריקני לישראל בשינוי המדיניות בעזה. It is not, let me underline this because it will be misunderstood. It is not anti-Semitism to say that the Netanyahu government has been racist. That's a fact. That is a fact.